מה נשמע? סימה, מה העניינים? היי, מה נשמע? מה איתך? זה עם עבודה קשה. מה אתה אומר? באמת מרעב. זה יבוא פה. הארוחה הגיעה. עזוב את העיתון, עזוב את העיתון. איזה יופי. איזה יופי. חיכיתי לזה. חיכיתי לזה? בטח חיכיתי לזה. אמריקה יש לך, אמריקה, אמריקה. באמת, איזה ארוחה. אחרי יום קשה. עבדת היום קשה, אתה רוצה עוד משהו שזה? סימון, תגידי, ממה מתחילים? ממה מתחילים? במה שאוהבים. תאר לי קצת את התכונות של אמא. אמא אוהבת. את הילדים שלה משקיעה בהם הרבה יותר ממה שהיא משקיעה בעצמה. אמא היא התוססת, זאת שדוחפת אותנו לעשות את הכל. זאת שמכניסה אקשן בבית פשוט. מי עושה יותר, אבא או אמא? אמא. אמא הרבה יותר. את הרוב, ביסות, ניקיון, אוכל היא עושה. נורא ואיום איתכם, אף אחד לא מושיט יד. הכל לבד אני עושה בבית הזה. ממש הכל לבד. בישולים, ניקיונות, ביסות. רוב הנטל של הבית רובץ עליי. אבא שלך עוזר לפעמים מהעבודה, הוא רעב, צריך לדאוג לו לאוכל. שלוש קוב או שתי קוב בציון? לא, חמש קוב! לא, אני רוצה לשתות קודם כל לאכול איזה שתי קפה משהו, לא? אז תחליט מה אתה רוצה, ציון. האמת שאנחנו בקושי עוזרים. אם זו אני, אם זה אורל, אם זה אבי. הילדים שלי מאוד מפונקים, לא עושים כלום בבית. אם אני לא נותנת הוראות ומכריחה וצועקת, מרימה את הכל, נדה, שום דבר. אסתי! לא שומעת אחותך הזאת, היא לא שומעת, אף פעם היא לא שומעת. אסתי! אסתי! לישון בוביק, אפילו לא אמרת לילה טוב, נשמע אימא. אוי, שמה אתה רואה איפה אימא. מביא אותך אימא. שמה. לילה טוב. עד כאן מחדר החדשות של גלי צהל. האסתי הזאת בחיים לא תסדר את החדר שלה, בחיים, תראי איזה בלגן, תראי איזה בלגן, תראי. אי אפשר לקחת לזרוק את זה בתוך הזה וזור פותחים, תיק, זורקים פה. באמת, ממש מעליב, מעליב. באמת מעליב. מה, אני פח אשפה פה? עוזרת בית אני? מה אני? תאילנדית? פיליפינית? חשבתי המון והחלטתי שהעסק הזה לא יכול להימשך יותר. והרגשתי שאני צריכה לעשות סדר בבלגן, וכך הגעתי להחלטה הגורלית. קיבלתי בהתחלה שוק. בהתחלה? חשבנו שהיא צוחקת. שהיא עובדת עלינו, מה, איך תשאיר אותנו לבד? בחיים לא תעשה דבר כזה. אני התלבטתי, חשבתי, והגעתי למסקנה, זהו, אני נוסעת לתאילנד, אני אנטוש אתכם 16 יום. היא השולטת בבית, ואני... הרבה דברים לא יודע. יאללה, איך אני שמחה, תאמינו לי. אני לא מתקשרת. אני לא... כלום, לא תשמעו ממני. קשה לה, הטיול הזה יהיה לה קשה. אבל מה, שבועיים עשיים? כן, שבועיים עשיים לא קורה כלום. קשה לי, קשה לי לעזוב את הבית, הילדים, את הבעל. אבא הסתדר או השתגע בלי אמא? השתגע. כל הקופסאות תיקחו אתכם למאה הטיסה הראשונה. סבלות. אחזור עם איזה פריצה. אתם רוצות את לבד, נכון? את לא רוצות בעלים. תסעי. לא רצית אותי איתך, מה אני אעשה? יש לך ילדים בני 17-20, את עושה טבע. למה לא רצית אותו איתך? כי אמרה אחד עזבים אחד. זאת עובדה. למה לא רצית שתבוא איתך? הרבה זוגות שנוסעים יחד יש להם ילדים בגיל שלנו, מה לעשות? הייתי נהנה מתאילנד פעם שנייה, הייתי עושה לה את הביקור הזאת. אי אפשר ש... אגדה הייתי עושה, וידאו, קטעים, צחוקים, קניות, סבבה, סבבה, סבבה. עכשיו זה טיול נשים לבד, מה אני אעשה שם?
אפשר לצרף אותי בתור איש ועד. הייתי רוצה שהוא יהיה איתי כי היה לי הרבה יותר קל. כל מיני בחינות. לי יהיה קצת קשה, אבל יש לי את האמא אסתי שתעזור לי. אוקיי, אנחנו מפרידים ככה, תראי. יש לנו קבוצה מהירה וקבוצה קרה. זה מה, מה עושים עם שתי צבעים? לא זאת, תראי, הגוון שלו יותר בהיר. היא תשים את זה בקה, השחור יעביר יהיה שחור על הלבן, מבינה? זה בהיר. כל יום צבעוני וכל יומיים לבן. אורז, איך מכינים? אורז, על כל כוס אורז, כוס וחצי מים. כנרת, למה דווקא בחרת אותה לצאת איתך לטיול? כנרת, אנחנו מכירים הרבה שנים. יש לנו אותו ראש, כיף לנו ביחד. יש לנו הרבה מן המשותף. היא יותר דרוישית כזאת, זרוקה. תלבטה אני כזה, אני קצת יותר, כן. אני יותר ככה מחושבת, יותר, בסדר. אחד יש לי עם את השני. בגד ים, תרשמי לך. מה, מסחר? בגד ים, איך קוראים לזה, למה? נפתח עשרת אלפים. עכשיו, פיצוחים שקדים ואגוזים, ופרות יבשים. אמרת שיאל יכול להביא. נביא בגיום לנגיד לשבת. תרשמי את זה. וסלט טונה. גם כמה נקנה סלט טונה? שש? לא, נחליט כבר במה. טוב, תירס. איך תסתדרי מבחינת האוכל? אוכל, הלכנו לשיווק השקמה, והמסנו את כל שיווק השקמה על המזוודה. כמה הנזק עליו? לא מגלים, מתביישים להגיד אפילו. תזרמה, אני כבר רעבה. יאללה, בואי. שלום, נשמע. איפה אתה לא בא לעזור לנו? שלום. אני לא הייתי נוצאה את אשתך מהסופר, לא הייתי יוצאים היום. נראה לי נסחפתם. למה נסחפנו? קנאים, קנאים, קנאים. כנראה, נהיה בקשר. נעשה עוד רשימות, תקראו את הרשימות על אשתך. כן, לא, אין מה להסודר. היא מומחה, היא מסודרת. אין מה להסודר. אמרתי לה, תשמעי, אני בבית קוראים לי יובל המבולבל. וואי, וואי, וואי. אני כבר לא זוכרת לעשות את הדברים. היא הולכת ברמי לוי, עוזבת את התיק שלה פה לתוך הזה, על העגלה, והולכת, אני מתחילה, אני הולכת. אז אמרתי לה בחול, את צריכה לשמוע עליה. היא יוצאת מהאוטו, משאירה אותו פתוח. אמרתי לה, כנרת, סגרת אותו, לא יושב. זה מאוד בלבול, את יודעת, בלחץ. אני לא מאמינה שאני עוזב את הילדה שלי הקטנה. אם את מתחרדת, את פוחן מתבריח מאוד קשה. אתה בחל. את תבוא, תשמרי כבר לילדים, אני אצא איתך, רוצה? אז נכנסתי לפעילות, איך אני אכניס? שש שעות. גם תתקיים, סתם. יום טוב, ביי. ביי ליאן. Don't stop crying. Just take my hand. I need a time. Oh, wait. I'm going to have a drink. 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 Wait, wait, wait. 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 I'm going to have a drink. I'm going to have a drink. אז אבא יש לי סנדוויצ'ים. תסתכל,
ככה שותפים כוס. אני לא שותפתי. מי שעטף את זה? עבודו של מי זה? זה עדים, רק עדים, זה לא שטיפה. מה עדים? תיגע בזה, זה סוכר. איפה אני יודע מה? וואי, וואי. כל הכביסה עפה. זוס, זוס, זוס. אחורה, אחורה. למה לא הוצאת? סוכרנה. את צריכה לחשוב על זה כמו שאני חושבת על זה. מבשלת לנו ספגטי, סימה אוהבת לבשל. אתמול הילדים שלי אני דואגת לכם. כן, מה היינו עושים? כל השנה אכלנו נשנשנו, עכשיו תאכלו אוכל חם. יופי, יופי, מה היינו עושים בלעדייך, סימה? הולכת עם מסירים אחריה מכל מקום. דברים מרחוק. אמא. מה היית מאמי? בסדר. מה, איך מרגישים? בסדר. איך את יודעת שלך? אני מקבלת ביום שישי. לאחרונה אינך מתרגלת בשיעור. חינוך גופני? 90, עובדת יפה. כל הדבר. שנייה לפני שבת את אומרת לי, אני לא רוצה ללכת לרחלי? למה נזכרת עכשיו? למה לא התקשרת בבוקר לאבא, לי? למישהו? מה נעשה עכשיו? לאן נלך? בסדר, תקשיבי, נתקלנו פה קצת בבעיה. אורל לא רוצה ללכת לחברה שלה. מה הבעיה? יש אפשרות שהיא תבוא אליי? היי, את ביוטיפול. לוק את מי? היי! יופי, בגלל אושרת הזאתי, שאת מדברת איתה, בגללה נשרף לי הטוס. אושרת אמרה שתכיני חדש. בואי ותכיני לי אושרת. וואי, איזה חצופה, אורל. לא נראה לי. תראו מה סימה עושה, כל היום היא מסדרת. מסדרת תיקים. מעבירה ממקום למקום. אוי באמת, אני תראי, היא מעבירה... כל היום היא מסדרת. אני לא מעבירה את הצילום של הכרטיס. עכשיו זה כרטיס שיסה, לפני כן זה איפור, לפני כן היא צריכה לבדוק את כל הניילונים. הנה, את חיה כאיתוראית. ולפני כן היא צריכה לסדר את התיק של האוכל. כל בוקר התיק יוצא ונכנס, יוצא ונכנס. בשעה 6:30 יש כמה בשבע צריך להיות בחדר אוכל. סימה, אביטן, כל הזמן בפעולה. די, אורל, לך לישון, לך. שימי את זה, תיאור ולך לישון. נו! שבע, עכשיו. לא, זה לא מצליחותי עכשיו. אבא, לא אכפת לך? 11:15 לישון. אני אעיר אותה בכוח. מה הקשר? זה בהפרטה. תראו את כנראית ישנה. אני... עושה, אני מארגנת, מסדרת, והיא הולכת לישון, ראיתם? זה פייר? זה באמת פייר? יאללה, קום, קום, קום. יאללה, שוב לא יראו אותי בשש. זה מרגיש לא טוב. מה יהיה? אני רואה שאשתי חסרה. אני מי שישמור עליי. הייתי חולה. אז אני שותה הרבה תה ומרק ו...
צריך להכין לעצמי. תם 25! מה בסדר? אנחנו עוד שעה יוצאים! אני יודע! מה? אתה במשחק? עוד שעה יוצאים לסבתא. אם אמא שלך הייתה פה, הבית היה רועד. אמא, תסתכלי, אמא, אמא, יופי, יופי. גלה עכשיו, אפטר שף. בסדר, סביר? אוקיי. מה זה? מה זה משנה? שנית, איך אתה נראה? שש וחצי יוצאים, עד שש וחצי הבית צריך להיות מסודר, ספץ, כאילו הכל מסודר. מאוד מתרגשות, שמירות את אימא סוף סוף. Trying to hide the pain I'm going to the place where love And feeling good don't ever cost a thing And the pain you feel's a different kind of pain סימה כל ערב צריכה לסדר את כל התיקים, את כל המזוודות מחדש. כנרת ישנה, היא פותחת, היא מסדרת. כנרת שלי! נהנת, יאללה, עושים איתה מבין. שלי, היית שימה שלי. נח. ואמא, התגעגענו, אוהבים אותך. איזה יופי, אבא, אלי כועס. תיאבי והורי לי קרים שלי. תראו מה מסכון, אני משתגע. מלאך, תאילנדית שלנו, אין כמו... אין כמו בבית, וואלה, אין כמו בבית, באמת אין כמו בבית. עכשיו אני חושבת שצריך יותר לעזור לאימא, כי עכשיו הבנו מה כל הדברים שהיא עושה. כי אנחנו, היה לנו קשה לעשות כל הדברים האלה, והיינו רק ארבע. יותר מודע למה שצריך לעשות בבית. סכינים, שפתר את הזבל. כל החלוקת עבודה התחלקה בינינו באופן כזה שכל אחד עשה משהו. גרם לאיחוד המשפחה יותר לקשר שלי, יותר לילדים, יותר למחסור שלהם. כל אחד עזר לשני, אחד עשה כביסה, אחד ירח אחד את השני, שמישהו לא קם. סך הכל אני חושבת שהטיסה הזאת לא רק שחררה את אמא שלי, שחררה גם באיזשהו מובן נתן. פחות לחץ, לפעמים סימה קצת מלחיצה, זו האמת. אבל באופן טבעי, הרבה פעמים צודק, לא צריך להיות שונה, צריך לדאוג לדברים, להריץ דברים. אני חושבת על זה שהיא עושה, שהיא עושה את כל מה שאנחנו עשינו ארבע ביחד, ונהיית לי סופר אימא.